פרק למד זין. ויעש בצלאל את אהרון עצי שיטים, אמתיים וחצי אורכו, ואמה וחצי רוחבו, ואמה וחצי קומתו. ויצפהו זהב טהור מבית ומחוץ, ויעש לו זר זהב סביב. וייצוק לו ארבע טבעות זהב על ארבע פעמותיו, ושתי טבעות על צלעו האחת, ושתי טבעות על צלעו השנית. ויעש בדי עצי שיטים, ויצף אותם זהב, ויבא את הבדים בטבעות על צלעות הארון, לשאת את הארון. ויעש כפורת זהב טהור, אמתיים וחצי אורכה, ואמה וחצי רוחבה. ויעש שני חירובים זהב, מקשה עשה אותם, משני קצות הכפורת. קירוב אחד מקצה מזה, וחירוב אחד מקצה מזה, מן הכפורת עשה את הקירובים משני קצותיו. ויהיו הקירובים פורסי כנפיים למעלה, שוחחים בכנפיהם על הכפורת, ופניהם איש אל אחיו, אל הכפורת היו פני הקירובים. ויעש את השולחן עצי שיטים, אמתיים אורכו, ואמה רוחבו, ואמה וחצי קומתו. ויצף אותו זהב טהור, ויעש לו זר זהב סביב, ויעש לו מסגרת תופח סביב, ויעש זר זהב למסגרתו סביב, וייצוק לו ארבע טבעות זהב, וייתן את הטבעות על ארבע הפאות אשר לארבע רגליו. לעומת המסגרת היו הטבעות בתים לבדים לשאת את השולחן. ויעש את הבדים עצי שיטים, ויצף אותם זהב לשאת את השולחן. ויעש את הכלים אשר על השולחן, את קערותיו ואת כפותיו ואת מנקיותיו ואת הקצוות אשר יוסח בהן זהב טהור. ויעש את המנורה זהב טהור, מקשה עשה את המנורה, ירחה וקנה, גביעיה, כפתוריה ופרחיה ממנה היו, ושישה קנים יוצאים מצדיה, שלושה קני מנורה מצדה האחד, ושלושה קני מנורה מצדה השני, שלושה גביעים משוקדים בקנה האחד כפתור ופרח, ושלושה גביעים משוקדים בקנה אחד כפתור ופרח, כן לששת הקנים היוצאים מן המנורה. ובמנורה ארבעה גביעים משוקדים כפתוריה ופרחיה, וכפתור תחת שני הקנים ממנה, וכפתור תחת שני הקנים ממנה, וכפתור תחת שני הקנים ממנה, לששת הקנים היוצאים ממנה. כפתוריהם וקנותם ממנה היו כולה מקשה אחת זהב טהור. ויעש את נרותיה שבעה, ומלקחיה ומחתותיה זהב טהור, כיכר זהב טהור עשה אותה ואת כל כליה. ויעש את מזבח הקטורת עצי שיטים, אמה אורכו ואמה רוחבו, רבוע ואמתיים קומתו, ממנו היו קרנותיו. ויצף אותו זהב טהור את גגו ואת קירותיו סביב ואת קרנותיו, ויעש לו זר זהב סביב. ושתי טבעות זהב עשה לו מתחת לזרו על שתי צלעותיו, על שני צידיו לבטים לבדים, לשאת אותו בהם. ויעש את הבדים עצי שיטים, ויצף אותם זהב. ויעש את שמן המשחה קודש, ואת קטורת הסמים טהור, מעשה רוקח.